תורה בראשית, שר המשקים מזכיר את יוסף. שר המשקים מזכיר את יוסף משבן ברמן יוספה בחוטיר שמיורה. וידבר שר המשקים את פרעו למור את חטאי אני מזכיר היום. פרעו קצף על עבדיו ויתן אותי במשמר בית שר הטבחים אותי ואת שר האופים. ונחלמה חלום בלילה אחד אני והוא איש כפתרון חלומו חלמנו. ושם איתנו נער עברי עבד לשר הטבחים. ונספר לו ויפתר לנו את חלומותינו איש כחלומו פתר. ויהי כאשר פתר לנו כן היה אותי השיב על כני ואותי ואותו תלה. אז זה אומר, אז אמר שר המשקים לפרעו את חטאי שחטאתי לפרעו אני מזכיר עכשיו. פרעו כעס על עבדיו והעביר אותי לבית משמר של שר הטבחים אותי וגם את שר האופים. ושנינו חלמנו חלום בלילה אחד, אני הוא, כל אחד בחלומו שלו. ושם היה איתנו נער עברי, עבד של שר הטבחים. סיפרנו לו את מה שחלמנו והוא פתר לנו את חלומותינו. לכל אחד בהתאם לחלומו. והנה כמו שפתר לנו כך היה, אותי החזיר אל מעמדי הקודם ואותו תלה. נקלי ברמני פיראון יוסף הבחוציר מיורד שיר אנחנו נקנם. באדם מבינה כי ברמן מבינה מושעידה מקנה כי הקימו ג'ודוגרוי פיראון זעיפן נמדונן נמתונן תעבירי חובי פיראונה תעבירי חובוי פיראונה נחל כנן אוהד יאמו חובי ידגיש כי הפתה גובי גשנבו לוגר חרוב כסלים ין הפתה גובי פרבי וחשרו פסון המכרן ובעדן בו הפתה נאוצ'י גנדמי כי חוק היו פוצ'י מיין הפתה נאוצ'י גנדמי כי חשוי טלון קלוני פרס גנדם דורן אמור המכרן דיגה היירון משוואד נמדונה צ'קוקנה דיגה בתר סבלר זה מגיע כי פיראון דורי אורה חדו היו חיכו משו דורי המה מסתיור אורה חדו בזמו דיסית למה מסתיור בטבחת יחלוס דושתן כי פיראון חדו היו דיגת בתר סבלר זה מגע כי מה נאזי פיראון גנוי עזים כדגים בהר הול תר גנו שיחור משאו ג'ורעת מקנאו נחל מקנא גנוי כדגישה מגע כי זמון יבוד כמור הפיראון מה רבו אמו דרנזר דורם חצ'ם ברמן חצ'ה דרנזר דורם בת המון מפזי פיראונה מגע כי זמוני בוד כי מורה פיראון ברוי גנוהומון זינדוני כדה בוד דרמו זינדון ג'וני עברי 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 משווה ג'וני עברי בנומי יוסף מורה תעבירי חוב מונה כרדה בוד מור הרדה מונה מה חובי אלוהידה דידם ואון נונפז خوی الویده دید و تعبیر خوب مونا با همون درجه را دقیق کرد که این همه با دستور خود شما فرعون در پیش شمایم و او شخصی دیگم نونپس با دستور خود همه فرعون سر از تن جدا شده است مرده شده است و بعدا گناش در اخرار می شود که فراموش کرده است خاطرش برو آمده است که نخل کنه
در باره یوسف، چون که یوسف خواهش کرده به دیگه پا و اینک به ترس لرزم تر میکنه در ازورش، به ترس لرزم میگه که هست یک ادم جوان ایوری که میتونه تعبیری خوبه بکنم. بابشیم در برای یوسف به خاطر میوره بود باید میشنوانه نمیاد میتونه ریکامینداتسه میتونه که مقصد ریکامینداتسه نیاد میشنوانه پروستا و ترس لرز و به همین طریق دو سال پس از اون که یوسف خواهیش میکنه این برنامه بیچارک نو به خاطرش میره و این به همین طریق فرعون اوجه با خبر میشه و از قابلیت مهارت علم و عمل توانایی یوسف، یوسفی جوانی ایوری تو نخیو یک در